ברוכים הבאים לפסטיבל מספר סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. היום נביא לכם סיפורי רופאים כחלק מההצדעה שלנו לרופאים במדינת ישראל לכבוד 100 שנים להקמתה של הר"י בראשי תיבות, הסתדרות רפואית בישראל, וזה באמת משמח אותנו מאוד שההסתדרות הרפואית מגיעה ל-100, והלוואי לא עד 120, עד הרבה מאוד יותר מזה, במיוחד בימים אלה שאנחנו יודעים שהם בעצם גיבורי המערכת שלנו, מערכת הבריאות. אתה לא יודע מה זה מערכת הבריאות עד שאתה לא נכנס אליה. וכשאתה נכנס אליה, אתה יכול לעבור גיהנום, או אתה יכול לעבור גן עדן, ואפילו אם היית בגיהנום, והיו אנשים טובים איתך שם, אז אתה בגן עדן. והייתי בגן עדן, במקרה הזה, במחלקה האורולוגית של תל השומר, והיה שם פרופסור יורם מור, ואני כתבתי ספר שירים שעומד לצאת לאור, ונקרא ארמוניה, מלשון ארמונית, ארמוניה, וזה שירים מסרטן הארמונית, שתודה לאל שהתגברתי עליו באמצעות הרופאים המהוללים האלה והנהדרים האלה. ויש שיר אחד שכתבתי לפרופסור יורם מור, ואני רוצה לשתף אתכם עוד לפני שהספר יצא לאור. הוא עדיין בנייר ולא בספר. פרופסור יורם מור, יש קשרים הנקשרים ואין פותרים או נפרמים, אין עין צופייה ולב הולם אהבת הזולת בלב שלם. הוא מביט בך מבעד לעיניים תחלת, מחייך חיוך רפה, אתה ניצב למולו ללא יכולת, כי עכשיו כבר ברור לך שאתה צריך רופא. ועברת כבר 16 פרופסורים, כולם עומדים למול זיכרונך. כמו מונומנטים היסטוריים, הכסף לא שיחק משחק. רצית מישהו שיעזור לך לתפוס מרחק מהפחד האילם, כולם יעצו בדרכם שלהם ופינו לך את הדקות, כי שעות אין להם, וקיבלת עצות מלא הסק, והרגשת שאתה מנותק, כי עברת את כולם והגעת אליו. גם הוא פרופסור, הרבה יותר ענב, ומודיע שאתה לטיפול מיועד, וכדאי בנהלים להתחיל מיד. יש קשרים הנקשרים ואין פותרים או נפרמים, אין עין צופייה ולב הולם אהבת הזולת בלב שלם. והפנים שלך מלא, והחוץ מתפורר, ואתה מביט בעיניו רדום ומדבר כמו היית ער. אטפל בך כחבר קופת חולים, באתי אליך פרטי, אני מתווכח, אבל הוא חוזר ותורח. אני לא לוקח כסף פרטי מחבר בקופה, והנה, נפרסת מעליו חופה, ומלאכים קטנטנים מרצדים מעליו כמו צבא שמיים, כוחותיו וחייליו, יש כנראה כאלה דברים. אחרי מצעד הפרופסורים שביליתי איתם, כמו קפה לי במערכות הקטנות הדם, ובכל זאת ביקשתי והוא סירב לשמוע, אישוני בקרבי החלו לדמוע, וידעתי, זה האיש שאיתו אני הולך, זו רוח הקודש שעליה אני סומך, והחל מסע בין 4 שנים נוספות. אני מתגבר על השערות והסופות, עד שלילה אחד המערכות השתתקו, אני וגופי ומערכותיי נסתקו. אני מתרגש כשאני קורא לכם את השיר הזה, והטלפון מצלצל, והנה זה הוא, קח את עצמך ובוא מיד למחלקה. ואני לוקח אתכם אל סוף השיר, כי אני קשה לי עם זה, כי זה שיר שצריך לקרוא בשקט ולהפנים אותו, וכשאני קורא אותו, ההתרגשות עוברת בי, ואני רואה את עיני הרופא הטוב הזה. יש קשרים הנקשרים, ואין פותרים או נפטרים, עין צופייה ולב הולם, אהבת הזולת בלב שלם. כשניצחנו, ניצחנו יחד. הוא ואני, והוא והוא. אני הולך לדווח למנהלת, רץ אל שותפתי לבדידות. האיש שלך בסדר, אני לא רוצה לראות אותו פה בחצי שנה הבאה. הוא עשה עבודה טובה, הוא נקי. אף פעם לא הייתי כל כך נקי. כמו שניקו אותי דבריו, המילים היו התכשירים, המכשירים, כל נים בשרירים. הוא עשה עבודה, הוא עשה את העבודה.
הוא אמר, הוא עשה את העבודה, אני אומר, אני הייתי המעסיק, הוא היה המועסק, הוא זה שקשר את ספקותיי והניח אותם בסק, ומלאכיות ומלאכי שמיים קרבו זה אל זה, אחד אחד, על לחיי רפרף ונשק, ישי יהי שם הרופא מבורך. ואני, קשה לי עם השיר הזה לקרוא לכם, אבל אמרתי אני חייב בפתיחה הזאת של חלקו השני של הערב הזה לקרוא את זה, לא יעשתי לקרוא את זה בפני הרופאים היושבים למולי, אבל הנה, אתם הולכים לראות את כולם, הרופאים האלה שישבו ויספרו לכם סיפורים, פרופסור גידי קורן, שגם ישיר, פרופסור ציון חגי, פרופסור איתן פרידמן, פרופסור דני קספי, פרופסור גליה להב, דוקטור אריה מור ססון, ודוקטור אחמד טיבי, כולם רופאים אוהבי אדם. גבירותיי ורבותיי, 100 שנה להסתדרות הרפואית בישראל, סיפורי רופאים. על האדמה מוטל פצוע, חובש רחון עליו, המצב קשה, חובש לא רגוע, לאן נופלות פניו, נושאו עיניים לשמיים, מאין יבוא עזרו, הוא מטפל בשתי ידיים, איש ובשברו, ופתאום מתוך החושך, טרטור של מנועים, הולך וגובר משק כנפיים, הדרורים נסים, ובדרך נס נפתחים השמיים, נוחת מסוק אפור, תודה לאל לוחש חובש, החזרתם לנו את האור, הנה באים המלאכים, רוכבים על ציפור ברזל, עוד רגע יחלצו אותך אל חוף מבטחים, על כנפי האל, ויביאו אותך אל חוף הישע, המלאכים של 669. הדקות חולפות במתח, אויב מעבר לגבעה, רצים עם אלונקה יריות בשטח, הזמן מרגיש כמו שעה, רופא חובש שני טייסי הישע, איתם שני לוחמים, ובגדוד לוחשים את שמם שש תשע, כמו תפילה במרומים, הנה באים המלאכים, חולפים על סיפור ברזל, עוד רגע יחלצו אותך אל חוף מבטחים, על כנפי האל, ויביאו אותך אל חוף הישע, של 669. רק להגיד, השיר מוקדש לשני אנשי תל השומר שהיו טייסים ב-69 ונספו עם המסוקים שלהם כשחילצו חיילים. אחי אבני, דוקטור אחי אבני ופרופסור אורי פרנד, שניהם איבדו את חייהם כשהם מפנים פצועים. תודה. הייתי צריך כאן לעשות החייאה לאיתן פרידמן, כי הוא היה בצד השני של ה-669, כי הוא נפצע כל כך קשה, שכבר עמדו להכניס אותו לפריג'ידר, אלא שכנראה כששמו לו את התווית על הבוהן של הרגל, זה דגדג לו, והוא הראה סימני חיים. סימני חיים. כן. תראה כמה אני זוכר את הסיפור שלך. יפה. כי זה אחד, נתקעתי איתו פעם, כשבעצם התכוונתי לעשות הרבה מספרים ביחד, כמו במקרה שלנו היום, והוא התחיל לספר את הסיפור הזה, ואז נגמר השידור, מה שנקרא, כי הוא לקח את כל השעתיים, ולא יכולנו להפסיק, כי זה סיפור פשוט מדהים. אני מזהיר אותך? לא, אני אספר, אל תדע. אבל תן לנו רק על קצה המזלג, כדי שנדע שמהצד הזה שגידי שר, זה לא רק האלה שעושים, זה אלה שגם מקבלים את אתה אמנם רופא, אבל גם
נעזרת ברופאים טובים. כן. אז קודם כל, האירוע היה, אני הייתי רופא חטיבתי של חטיבה 35, יולי 1981, יולי 1981, 19 ביולי 1981, היה את הפשיטה בדרום לבנון, במקום שנקרא מזרת מציליה. היה ירי על כוחותינו, מהירי נהרג יוסי טהר זל, שהיה קצין האג"ם של החטיבה. נפצעו עוד ארבעה אנשים, והייתי, רצתי לטפל ביוסי. יחד איתי, אגב, היה דוקטור יוסי לקס, חבר טוב, היה סיים אז תפקיד כרופא חטיבתי של גולני, והלך להיות רופא של סיירת מטכ"ל, והפצועים שכבו על דופן ההר, אמרתי לו, אני אתחיל מכאן, אתה תתחיל משם, וזה שירה בהם חיכה עד שאני אתקרב, ומטווח של 4 או 5 מטר יערה צרור, מהצרור נכנס לי כדור מהכתף, שבר צלעות, קרא את הריאות, ועשה אותי משותק מעצם החזה ומטה. הייתי פרפלג. ובאותו רגע, כל העולם מתחיל לעבוד בסלו מושן. ומגלל שזה נורא מטווח כל כך קצר, עשיתי סלטה ונחתתי. עכשיו, אתה לא מרגיש את חצי הגוף שלך, אתה לא מרגיש מי חצי הגוף ודרומה, אתה נוגע ברגליים, אתה לא מרגיש כלום. אל תגיד אתה, כי אני כן מרגיש. לא, לא, אני. כי אני כן מרגיש, זאת הבעיה. והדבר הראשון שחלף לי בראש, וואלה, ככה מתים. זה הדבר הראשון שעבר לי בראש. והרגשתי, בגלל שהרגשתי את הדם יוצא לי מהפצע בגב, הרגשתי החיים אוזלים מתוכי. To make a long story short, הטיסו אותי לבית החולים רמב״ם, וכל הדרך צעקתי וצעקתי, כי זה נורא כאב. ואגב, המשפט הראשון הקוהרנטי שאמרתי ליוסי לקס, הוא שאל אותי, מה קרה לך? שמתי יד על מבושי ואמרתי לו, וואלה לקס, הפעם אכלתי אותה. כאילו, אני הולך למות. בבית החולים רמב״ם חשבו שאני מדמם גם לחלל הבטן, ניתחו אותי, ובגלל שלא הייתה לי ריאה ימנית פעילה, בזמן הניתוח נכנסה לי בועת אוויר למוח. וזה סיבוך מאוד נדיר, שעד איתן פרידמן היה סיבוך פטאלי. אני מקרה הראשון ששרד אותו, כי בבית החולים רמב״ם מישהו עשה את ההבחנה, הכניסו לי לתא הלחץ שאז, ב-81, רק בבית חולים רמב״ם היה, וחיי ניצלו בזכות תא הלחץ הזה, ואני התחלתי גם ללכת 3 חודשים אחר כך, חזרתי לשחות, שחיתי אחרי זה מסביב למנהטן, שחיתי את תעלת למנש, ואני מתכוון לעשות את זה שוב. אבל הלקח... חצית את תעלת למנש כמה פעמים? ניסיתי פעם אחת ב-5 בספטמבר 92 ונכשלתי. הצלחתי ב-30 ביולי 93, וב-30 ביולי 2028, כשאני בן 75, אני אכנס לגינס, כי אני האדם הזקן ביותר שיעשה את זה. איתן פרידמן, יש, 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 יש. גלי, את באה ממשפחה של רופאים. זה גנטי העניין הזה של רופאים? אצלנו, למעשה, אני נולדתי בידיעה שאו שאני אהיה רופאה או שאני לא אחיה. לא, זה היה ממש עמוק, כי ההורים שלי שניהם... זה נשמע כמו כללה עיראקית. תמות, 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 לא תהיה רופא. זה מאוד עמוק. ההורים שלי שניהם הם ניצולי שואה מאוד מאוד קשים. אבא שלי היה כבר רופא בזמן השואה. הוא היה נשוי והיה לו ילד. והם ברחו למצוא באמת מסתור. והיה להם תמיד מורפיום איתם, שאם חס וחלילה הגרמנים יבואו, הם ייקחו וימותו, יתאבדו. ואבא שלי הלך לחפש את המקום, ולמנתיים האישה והבן חיכו, וכשהוא חזר הם כבר היו מתים, כי הגרמנים הגיעו, והם לקחו את המורפיום, ואבא שלי לא רצה להמשיך לחיות, והוא לקח את שארית המורפיום שהייתה שם, אבל זה לא ממש הספיק להרוג אותו, שמו אותו, את כל המשפחה, בערימת המתים, והפרטיזנים הרוסים ידעו שאבא שלי היה רופא מאוד ידוע, רק עובר, חיפשו אותו, אמרו, ראינו אותו עוד נושם קצת, הוציאו אותו מערימת המתים, ונתנו לו קצת נוזלים או מה, והוא ככה נשאר בחיים, והיה הרופא של הפרטיזנים הרוסים במלחמה. אמא שלי, סיפור מאוד דומה, עם אמא שלה, וגם איבדו את כל המשפחות, ו... אני באמת, אני ואחותי באנו, כאילו ההורים שלי נישאו ביער, הכירו אחד את השני ביער, והיה לי ברור שאני, כאילו, הקטע הזה לא רק של נושא חותם, אלא של
אני ככה, וזה לא שאמרו לי, את חייבת להיות רופאה. אם אני לא אהיה רופאה, אני לא אחיה. ולכן הגעתי למקצוע הזה, ואמא שלי תמיד אבל הייתה אומרת לי, גלינקה, את צריכה מקצוע שיהיה לך תמיד מה לעשות בעולם, כי את לא יודעת מה יהיה בעולם הזה. והאמת שעכשיו עם הקורונה, זה מאוד מראה מה קורה. אז כן, אני, הרפואה אצלי, זה לא רק אצלי, זה האחות שלי רופאה, הילדים של הרופאים, אני רופאה, הילדים שלי רופאים, כולם, אנחנו... והילדים שלי, אני לא חושבת שזה בגלל השואה, אלא בגלל שהם ראו כמה שאני אוהבת את העבודה הזאת, כמה שאני נהנית, כמה שיש לי סיפוק ועניין, ולכן הם הלכו לזה. אדמה, אני עכשיו עוקף אותך כדי שלא יגידו רק, אני נותן רק לנשים את זה, אני הולך לגבר שמה, כן? דני, אתה גם כותב שירים, יש לך זמן לכתוב שירים ולכתוב ספרים ולכתוב סיפורים? אתה, מה זה, כמו צ'כוב בעצם, הרבה רופאים היו אלה שכתבו, צ'כוב, צ'רניחובסקי. צ'רניחובסקי היה משורר, וידעו כולם שהוא משורר, והוא נורא כעס על כולם שהם לא זכרו שהוא רופא ילדים. זה יצבן אותו, כי זה מה שהיה חשוב לו. אבל הוא היה רופא של ילדי תל אביב, ועד היום יש ילדים שזוכרים שהוא בדק להם את האשכים. אני הכרתי כמה... היה לו מגע מעניין. כי הוא היה בחור יסודי, אבל במשך 10 שנים בערך, צ'רניחובסקי היה רופא של ילדי תל אביב. הוא התחיל בגימנסיה הרצליה, ואחר כך במקומות אחרים. של בתי ספר נכון. בתל אביב. אגב, יש הרבה סופרים שהם רופאים מעבר לצ'כוב. תמיד צ'כוב זו הדוגמה המובהקת, אבל חלד חוסייני, סומרסט מום, ז'ורז' דואמל. חלד חוסייני הוא סופר אדיר, הוא כן. סופר אדיר. אז ככה ש... גם אסד הוא רופא, רופא עיניים, אתה יודע. זה שני הכיוונים. עכשיו פגעת בול, מה שנקרא, כן? אז כן, טוב. הוא מומחה לפרוסטטות, מושיב את האנשים הלא קרה בלי אפשרות לצאת מישיבות. אני כותב, פרסמתי 4 ספרים, פרסמתי 2 ספרי פרוזה, רומן, והוצאתי ספר שירה האחרון ב... לפני שנה וחצי, שנתיים. אבל אני לא כותב מספיק, ואני... אתה יודע מה? במקום לקונן על עצמי... בוא נשמע שיר. אולי אני אקרא שיר שהוא בעניין הזה. יאללה, תן לנו דוגמה אחת. אנה אנו באים. כמו שראינו שאפשר לקבל דוגמה אחת של פרוזה מצוינת, בוא נשמע שיר של רופא. זה שיר אוטוביוגרפי. הוא נכתב באמת אוטוביוגרפית במוסך. עם מכונית של רופא צעיר, במוסך לטיפול 100,000. עשיתם טיפול 100,000? החלפתם קודם. במוסך לטיפול 100,000. כך, מבלי מיסים, מסתבר שעיקפתי את קו המשווה 2.5 פעמים, בעודי זוחל שנים בפקקים של גוש דן. כדור הארץ עושה את המרחק הזה במשך 2.5 יומים. אבל עבורי זהו הישג לא מבוטל, ועוד בהתחשב בקשרים שיש לו ובהבדלי המסות בינו לביני. כמה עשית? מה הקילומטראז'? שאלה פקידת המוסך. הטרנזיסטור על שולחנה הצריד פרסומת לספרים רבי מחר. כל שהספקתי בתקופה הזו, וגם כל מה שלא, מסתכם על מד המרחק ב6 ספרות, 5 מתוכן אפסים, ו1, אלוהינו, האמנם לכך התכוונת, או שמה החמצתי איזו פנייה אי שם לאורך הדרך. פרופסור דני כספי. טוב, הנה, עכשיו אנחנו חוזרים לנשים, אתה רואה, זה מעורב, זה לא... אוקיי? אז איה, מה הסיפור שאת לוקחת אותי עכשיו? האמת, לוקחת לכיוון קצת אחר, לצומת שרופא עובר לאורך הדרך. זה דרך של רופא, היא דרך מאוד ארוכה. זה אנשים שרגילים לרוץ מרתון או לשחות זכויות ארוכות כאלה, שיש להם כוח. זה לא מקצוע שאתה בגיל 30 הופך להיות hot shot ומרוויח הרבה כסף ואתה בשיחה. זה אנשים שיש להם לפעמים קצת יותר סבלנות. אבל הוא מלווה בהרבה צמתים. ואני רוצה לקחת אתכם לצומת אחת שהייתה
משמעותית בשבילי, אבל אני לא בטוחה שמי שהיה מהצד השני ידע עד כמה הייתה משמעותית. הייתי מתמחה בשנה, לא מתמחה, סליחה, הייתי סטודנטית בשנה איפשהו שמה לקראת הסוף, והייתי צריכה להתחיל לבחור את הדרך שלי, לאן אני רוצה ללכת להתקדם, לאיזה תחום אני רוצה לבחור. והיה לי התלבטות מאוד גדולה בין כירורגיה לבין גינקולוגיה. אני באה גם ממשפחה של רופאים, אצלנו בבית אף אחד אף פעם לא אמר לי להיות רופאה, אבל זו הייתה שפה מדוברת, וזה הבשיל תמיד כנראה. והכירורגיה, אבא שלי רופא ודוד שלי רופא, ואני ככה על הדרך מספר לכם סיפור מהיר, שסבתא שלי יש לה שני בנים רופאים, והבן השלישי הוא המוצלח. ככה אומרים. שניים רופאים והמוצלח. אני לא אספר מה הוא עושה, אבל זה נשאיר את זה ככה. אבל בצומת שלי, כשהייתי אז, וזה גם היה באסף הרופא, אז פגשתי אותה, ואז היא אמרה לי, בדרך כלל אצלנו כולם גם כן חירורגים בעיקר, אז היא אמרה, אני רוצה, אני אימא, ואני בשנה חמישית להתמחות, ויש לי ארבעה ילדים, וזה כבר היה נראה לי קוסמי, בלתי אפשרי, לא יכול להיות שהיא בחירורגיה, והיא חירורגית במעוז הגבריות, גם אז, ואני חושבת שגם היום אפשר להגיד שזה רוב זכרי, והיא גם אימא, לארבעה ילדים אין סיכוי, אין מצב. והיא אמרה לי, כשאני שם, אני רוצה להיות פה. וכשאני פה, אני רוצה להיות שם. וחשבתי שזה ממש סוג של חוסר שלמות וחוסר שקט תמידי שהיא בטח חיה איתו. ואמרתי, איך יכולה להיות עם זה בשלום? והנה אני פה, מספרת לכם את הסיפור. היא אמרה לי, תבחרי גינקולוגיה, יש פחות ניתוחים, הכל יותר רגוע, יותר שקט. וככה בחרתי, אני לא יודעת אם זאת רק הייתה הבחירה, אבל זה נתן לי הרבה מוטיבציה להתקדם לתחום הזה. זה והתנסות מאוד, מאוד מרגשת בבית חולים דווקא וולפסון, שמצאתי את עצמי אוחזת ברגלה של יולדת אחת, וחברתי המאוד יקרה לספסל הלימודים, איריס אוחזת ברגל שנייה, ויולדת שבאה ללדת ואומרת, אוקיי, די, מספיק, אני לא רוצה יותר. ואז המיילדת אמרה לה, זה מאוד נחמד שאת לא רוצה, אבל יש פה one way ticket, וקדימה, תדחפי, זהו, רק לשם היוצאים. וזה גרם לי לבחור בסופו של דבר בגניקולוגיה, והיום, שאני בגניקולוגיה, אני יכולה להגיד שאין שום קשר למציאות. גם בגניקולוגיה יש מלא מלא סוגים של ניתוחים, ואם אתה רוצה להיות טוב, אתה צריך להתמיד במה שאתה עושה, ולעשות אותו כמה שיותר כדי להיות חזק ומקצועי ובשל, ולתת את השירות הכי טוב שאתה יכול לתת למטופלים שלך. וכשאני אימא לארבעה, היום... גם אימא לארבעה, אלוהים מתאים, מתי יש את עצמן בין כל התורניות האלה? להיות גם אימא לארבעה. אז אולי זה בגלל שאני אישה. אולי זאת התשובה, שנשים יודעות לתמרן. אין לי ספק שבגלל שאת היית... יכול להיות, אני לא מבטיחה, אבל יכול להיות. יכול להיות. גבר בקושי אחד היה לך. איפה? כלום, שום דבר. אולי, אולי. אני מוכרח רגע אחד לספר לכם, רגע אחד, יש כאן שני גינקולוגים, אז אני רוצה לפחות שיהיה ברור. אני נולדתי עם הינומה. הם קראו לזה שם, בבסרה, קראו לזה בורגה. בורגה. זאת אומרת שבעצם אני נולדתי עם הינומה, באנגלית קוראים לזה קאול, C-A-U-L, ומסתבר שהקאול הזה זה לידה של כך וכך מיליונים של ילדים, נולדים עם הדבר הזה, ואני רוצה עכשיו רצפט להבין מה זה היה, ומיד קראו לרב, הדברים כאלה לא עוברים סתם ככה, האמא שלי עד שילדה אותי זה גם בלגן, ובסופו של דבר הביאו את הרב של בסרה, והוא בא ואמר, זה קדוש, עליי, כן? לקח את הקאול הזה, שמו אותו בתוך תכשיט כזה של כסף אטום, שם בתוכו דברי קבלה, כתיבי, כתיבי זה כתיבה, כן? כתיבה, שם בתוך זה כתיבי, וסגרו את זה, והאימא שלי ענדה על חזה את הדבר הזה כל חייה, וכל פעם שמישהו היה חולה או משהו בסגנון, היו שמים את זה עליו, ואיכשהו, לך תדע מה. עכשיו, יש מסדר, אני הורג אותך, יש מסדר כזה, אני בכוונה עושה לכם את זה, דרופית, נתן לכם מה שתקרא, שאלה. יש מסדר, תיכנסו בבקשה אחר כך, לא עכשיו, כן? לגוגל ותראו ש-C-A-U-L זה קאול, ויש מסדר לדבר הזה, ממש מאמינים בזה.
שהרומאים היו הולכים עם חתיכה כזאת של קאול לים, כי זה היה מונע מטביעה. מהקרישים לאכול אותה. שומר אותך. עכשיו אתם תגידו לי, מה זה התופעה הזאת? אני רוצה עכשיו דיאגנוזה, אדוני הגניקולוג. למה? אתה פחד להיכשל? למה היא? מה הדיאגנוזה שלך לדבר הזה? אני נולדת בצורה מאוד קוסמית ומיוחדת, עם הקרומים. דרך אגב, זה לידות נורא יפות, זה נורא יפה לראות את זה. זה קרום. כן. זה קרום. פשוט קרום. קרום, זהו. זה הכל. אתה לא קדוש. לא, זה שאני לא קדוש. אתה לא ישו. אתה יוסי. יוסי עם הקאול. האמא שלי הייתה קוראת לי רוח הקודש כל הזמן, אבל זה שטויות. אבל הקאול הזה, לא שום דבר? מר כספי? פרופסור כספי? אני חושב שאיבדת את הקרום. הקרום של התמימות שלך. אוקיי. אתם מבינים? חיכיתי לרגע הזה להיות עם 5 רופאים או 6 רופאים לפחות, או 7, הנה 7 כאן, כדי לקבל את הרצל. אני מבקש מכם להיכנס לגוגל ולבדוק. אני לא אחראי, זה לא אני, אוקיי? אחמד, תגיד, רצית להיות הרי משהו אחר. מה פתאום אתה עכשיו נכנס לעניינים האלה? עכשיו גם לא רצית להיות פוליטיקאי. ואתה מוצא את עצמך בלב ליבו. איך זה שאתה לא בוועדת הקורונה? א', אני עוסק בענייני קורונה כל הזמן, זה מעסיק אותי מאוד, כי זה קריטי, זה חשוב, מחלה רצינית, מסוכנת, מכל הבחינות, גם בריאות, תראה מה היא עושה למשק, לאנשים, מצוקה אמיתית. אני יושב ראש לובי בריאות הציבור, השדולה לבריאות הציבור בכנסת, אז אגב, אני הרופא היחידי בכנסת הזאת, ה-23. היו כמה, היה אפרים סנה. היו, אבל... עכשיו, למה אני בפוליטיקה אחרי שהייתי ברפואה? אתה יודע למה? עוד חושב. כן. האמת היא, מה הדמיון? מה משותף? אני מטפל שם בווירוסים וגם בפוליטיקה אני מטפל בווירוסים. אבל יש בפוליטיקה וירוסים יותר קטלניים, יותר חולניים. איך שייקי אופיר היה אומר, זה וירוס יותר קטן, אבל יותר ערס. הציטוט הוא כך, יוסי. זה המקרוב, יש לו אח. הוא יותר קטן ממנו, אבל יותר ערס. רואים אותו וירוס. עכשיו, אני רוצה לשמוע ממך את הסיפור על השוטר הדרוזי. לא, על שוטר מגב. על השוטר מגב, סליחה. כבר היינו ביחד ואנחנו יודעים. השוטר מגב. הוא יהודי, אגב. אני מתגורר בבית חנינה, וכל יום בבוקר כשאני יוצא לכנסת, כשיצאתי לכנסת, היה מחסום בבית חנינה. באחד מהימים חיכה לי שוטר מגב ואומר לי, דוקטור אחמד טיבי, וואי, חיכיתי לך. אמרתי, אללה יוסטור, מה קרה? וואוויל עלינו. מה קרה? שוטר מגב. אומר, אני יכול להגיד לך משהו? אמרתי לו, תגיד. אומר לי, אתה ילדת אותי. חייכתי, אומר לי, אני רוצה לשאול אותך משהו. אתה לא כועס עליי? אמרתי לו, למה לא כועס? הוא אומר לי, בגלל שיצאתי מגבניק. אז הוא חייך. ידעתי שאנחנו בקו של חיוכים. אמרתי לו, עכשיו אני נזכר. זאת הייתה לידת עכוז שהסתבכה. תכננתי שאתה תהיה הייטקיסט, אבל הלידה הסתבכה. פרץ בצחוק, ואחר יומיים, אומר לי, סיפרתי לאמא שלי, אבא, אהבה את הסיפור. אחמד טיבי, סיפרה היה איך היא התגלגלה למקצוע שלה. אני רוצה לספר איך אני התגלגלתי למקצוע שלי. בכבוד. אני בכלל, כשהלכתי לבית ספר לרפואה, רציתי להיות נוירוכירורג. ועבדתי 3 שנים במחלקה, בתור אח, במחלקה הנוירוכירורגית ביחילוב, ואז נאלצתי להיכנס לחדר ניתוח וגיליתי שאין לי שמץ של מושג איך מחזיקים מזמל. אחרי שאני רוחצים ידיים מאוד מאוד קפדני, תמיד מתחיל לגרד לי אף. אבל אמרתי, כירורג אני לא אהיה. ואז מה רציתי להיות? רציתי להיות נוירולוג. ואז גיליתי באותה תקופה שנוירולוגים יכולים לעשות הבחנות נפלאות. לחולים זה לא כל כך עוזר. ההבחנות באותה תקופה לנוירולוגים לא עזרו. ואז אמרתי, אני אלך להיות רופא ילדים.
ואני אוהב רפואת ילדים ברפואה נפלאה, כי אתה מטפל בילד, אתה מציל אותו, אתה מטפל בו, והוא חי עכשיו עוד 80 שנה, ילד בן 5 נגיד. ורצה המקרה, וכשהייתי סטאג'ר במחלקת הילדים, לדעתי, בחודש מרץ 1978, זה החודשיים אחרי שאבא, שלושה חודשים אחרי שאבי נפטר, הגיע ילד בן 5 למחלקה, ילד שמסיבות כאלה ואחרות, הסירו לו את התחול, והגיע עם איזה פצע גדול על קצה האף, ותוך 24 שעות פיתח ספסיס, החיידק נכנס לדם, פיתח ספסיס ונפטר. ובאותו רגע החלטתי, אני יכול להתמודד עם מוות של מבוגרים, אני יכול להתמודד עם אסונות של אנשים מבוגרים, עם מוות של ילדים, אני לא מסוגל להתמודד. ובאותו רגע, החלטתי ללכת ולהיות רופא פנימי, ואני לא מצטער. ועוד דבר לגבי המשך הלימודים. הטריק לשמור על ההנאה ועל הכיף, הוא כל תקופה מסוימת להמציא את עצמך מחדש. אם אתה בא ועושה ביקור בוקר 30, 40, 50 שנה, בסופו של דבר זה נהפך לרוטינה. הטריק הוא למצוא בכל פעם דבר חדש, להמציא את עצמך, להיכנס למחקר, לחקור יותר לעומק מחלה מסוימת, וברגע שאתה מבין שיש לך עוד דרך ארוכה לעשות ולא, הגעתי לפסגה, עכשיו אני יכול לנוח, ברגע שאתה אומר לעצמך את המשפט הזה, תפרוש. אתה כל הזמן, לדעתי, צריך להמציא את עצמך מחדש, למצוא אתגרים חדשים, וברפואה יש קרקע נרחבת לעשות את זה. היית צריך להיות רופא למחלות זיהומיות, כי אנחנו לצערי או לשמחתי, יש לנו כל שנה משהו חדש, אם זה קורונה, אם זה אבולה, אם זה וירוס. אני לא מצטער שאני עוסק בגנטיקה, וגם בגנטיקה יש לנו חידושים. לא, אין כמו מחלות זיהומיות, זה כל הרפואה. הוא אומר שאין שום דבר כמו גניקולוגיה. מסכימה איתו. אני רוצה להגיד לכם, אין כל להיות בריא. כשאתה מיילד מישהו, זה שמחת חיים. נכון, כשאתה מציל מישהו. מציל, גם. לא, כשאתה מיילד מישהו שהוא במצוקת עובר, אחרי שהזוג היו באי פוריות 20 שנה, זה השיא. בוא אני אתן לכם רגע אחת שמחת חיים. יאללה. שמחת חיים שלי, מה שנקרא. ואני, אחד נפל פעם אחת על הכביש, וכולם הצטופו, והיה גוש כזה של אנשים, ואחד נכנס ואומר, סליחה, רק רגע. שם את הראש שלו על החזה, הוא אומר, אוטם שריר הלב. הוא לא, אתה רופא? הוא אומר, לא, אני היפוכונדר. עכשיו, בתור היפוכונדר, אני מוכרח להגיד לכם, כשהיפוכונדר חולה באמת, זה באמת בעיה. עכשיו, גילו לי סרטן. וואלה, מה אני אגיד לכם? כשמגלים לך סרטן, נגמר העולם. די, אתה מתחיל להיפרד, ואתה אומר שלום, ואתה אומר די, אני רק לא רוצה עכשיו להתחיל עם האלה, עם היבריס או משהו כזה. אבל זהו, פרידה. ואז אני מגיע לאונקולוגיה, ואני רואה, אני יושב שם אצל פרופסור סיימון, איש יקר, ואני רואה בחור יוצא מהדלת שלו, ואני כבר מחכה שם שעה, וזה לא נעים, אני בלחץ אטומי, ואשתי יושבת לידי ואני מתנהג נורא יפה, ואני רואה את הבחור עומד, והדלת כבר פתוחה, והוא אומר לו תודה רבה, סיימון אומר לו תודה רבה, ואז הבחור אומר, פרופסור סיימון, זהו, אה? אז אני בסדר, אני נקי לגמרי. אז הוא אומר לו, אתה לא רק נקי, אתה בריא, אתה בריא. אז הוא אמר לו, אני יכול לתת לך חיבוק? אז פרופסור סיימון קם בעדינות, והם התחבקו, ואני ראיתי את זה. ואמרתי לעצמי... זה לפני הקורונה. כן. אני יכול להגיד לך שפרופסור סיימון היה מתחבק גם היום. עכשיו שאני מכיר אותו הרבה יותר טוב. והם התחבקו ואמרתי לעצמי, לרגע הזה אני מחכה. זה הרגע שאני רוצה להגיע אליו, לחבק את הפרופסור סיימון שאני עוד לא מכיר. ואז אני מבלה עם פרופסור סיימון את התקופה הזה, וניתוחים, עניינים, מקרנות, בלגני, פטטם, בדיקות, עוד פעם בדיקות, ואז הוא מראה לי על המחשב, אומר לי, תראה יוסי, ככה הגעת אליי. תסתכל, אתה רואה את כל זה? זה מה שהיה לך. עכשיו תסתכל על הדבר החדש, וזה מראה לי עוד זה, אומר לי, תראה, אתה נקי. אמרת לו, אני נקי? אז הוא אומר, לא, אתה לא רק נקי, אתה בריא. קמתי, אמרת לו, פרופסור סיימון, תעמוד רגע. אז הוא עמד, הוא אומר, מה אתה רוצה? אמרת לו, אני רוצה חיבוק. והתחבקנו, ואמרת לו, תראה, לחיבוק הזה חיכיתי שנה וחצי, כמעט שנתיים.
וזה, אני רוצה להגיד לכם, יש אנשים שיושבים שם במערכת הזאת, שזה פשוט, אני לא רוצה להגיד לכם שזה תענוג להיות חולה, אבל זה תענוג להיות בחברתם של האנשים האלה שעושים עבודה שאתה לא מאמין. פרופסור יורם מור, שמצלצל אליי בעשר בלילה, אחרי שאמרו לי, אתה לא נוסע לקופנהגן, אתה לא יכול, יש לך בעיה רצינית, אתה עם הומוגלובין 8, אתה עוד מעט לא תזוז אם אתה תמשיך ככה, אתה חייב ללכת לעשות משהו. ואמרתי, אבל יש לי נסיעה לקופנהגן, אני לא יכול, ואני מגיע לקופנהגן ואני לא יכול לזוז. אני מגיע למצב שאני כבר לא יכול, לא רק לנשום, אלא אני צריך לקחת את המזוודה וללכת, ואני לא מגיע, אין, לא זז. ואנחנו חוזרים מקופנהגן, ופרופסור רומא מצלצל, ואומר לי, יוסי, אני צריך שתבוא עכשיו אליי למחלקה, שעה 10 בלילה, אני מחכה לך, אני לא הלכתי הביתה בגללך. אמרתי, תגיד לי, אתה נורמלי, ב-10 בלילה, אני בבית, תן לי לחיות, מה אתה? אומר, טוב, אתה יודע מה? לך לישון, 6 בבוקר אני מחכה לך. אני מגיע לתל השומר, הוא ב-6 בבוקר עומד ליד הדלת הזכוכית הזזה הזאת, הוא אומר, יאללה, בוא, קדימה. והוא מטפל בי מהרגע הזה, עד הרגע של החיבוק, ועד בכלל, ועד הרגע של היום, ממש, ונורא רציתי שהוא יישב פה כאן איתנו, אבל הוא כל כך מצטנע, שאומר, תשמע, תעזוב, אני לא רוצה לספר על עצמי, אני רוצה שיספרו עליי, אבל הנה אני מספר עליו, הוא לא חשב שאני אספר עליו, ואני אומר לכם, אלו אנשים שכנראה בתוך החולצות שלהם, יש כבר כנפיים מזמן, רק אנחנו לא רואים אותם, ואני באמת מודה לכל אחד מהם, כל אחד מהם, כל אחד מהם. והנה אנחנו, יש לנו את היום הזה, ואנחנו יושבים פה, דני כספי, תן לי איזה סיפור אחד שייתן לי מצב רוח טוב, מה שנקרא רופאים, סיפורי רופאים. אני אשתדל, יוסי, אני אשתדל. אתה יושב? בסדר. אני יושב. אבל אתה יודע, בתיאטרון... ספר לו מה המשמעות של המילה, אני אשתדל בעיראקית, בבקשה. תראה, עיראקי שאומר לך, אני אשתדל, זאת אומרת לא. זה גם פולני, זה גם עכשיו, פולני. עכשיו, אם הוא אומר לך, אני מאוד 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 אשתדל, זה תמות, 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 אני לא. אני חושב שזה אוניברסלי, זה לא... לא, אנחנו רק עם אוניברסלים כבר הרבה שנים. הרבה, הרבה. ויותר ויותר. אתה בתיאטרון, הלו, אני יוצק מים על ידיך בתיאטרון, באתי ללהקה שאתה היית כבר שם שחקן מוביל ואני עם טופים וטרומבון. הכל עניין של טיימינג, נכון? בחיים, עניין של טיימינג. היה אחד שהולך לאודישנים, המון אודישנים, כל פעם היה נכשל, כל פעם היה נכשל. אז החברים שאלו אותו, תגיד, למה אתה כל הזמן נכשל? טיימינג! זה למביני דעת בעניין הזה. נכון. אז הטיימינג שלי היה כשהייתי תורן שוב, שוב באסף הרופא אגב, זה מכורתי בפנימית, לפני שעברתי לרומטולוגיה. תורנות, אז התורנים היו עושים תורנויות קומילפו, זאת אומרת, עובדים יום שלם בפרך. 36 שעות. ואחר כך לילה שלם בפרך, ואחר כך שוב יום שלם בפרך. איך מתפקדים? הרופאים מתפקדים אחרי כל כך הרבה שעות כאלה? לא, בלי מסכה, בלי מסכה. למדנו לא לישון. הרופאים כן, הרופאים לא, הרופאות כן. ממש. אבל אתה יודע, יש על זה עבודות מסודרות. יש. לקחו באנגליה מתמחים ביום ראשון בבוקר, עשו להם טסט IQ, מדדו מה הם יכולים, ועשו להם אחרי 36 שעות. ואתה רוצה לדעת כמה נקודות IQ הם הפסידו? 20 נקודות. זאת אומרת, מאנשים ממוצעים הם הפכו על סף הפיגור. אחמד, אתה גברים, לא נשים. בעצם לא ישנת כרופא, אז נכנסת לפוליטיקה, עכשיו מאז אתה כבר לא ישן בכלל. או, ההבדל הוא עצום. אני לא שכחתי אותך, דני. לא, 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 זה בסדר, זה בסדר. החיים של פוליטיקאים לא חיים. אני עובד המון שעות, לא רק שיש ימי כנסת, מחוץ לכנסת, קשר מהציבור, אירועים, מפגשים. חתונות. לפני הקורונה. וזמני האוכל הם לא סדירים, הלחץ הוא גדול, ולכן שיעור יתר לחץ זם אצל פוליטיקאים רציניים הוא גדול. גם אצל הלקוחות שלהם. בממשלה הזאת, אתה מתכוון, בממשלה הזאת.
וזה לא קל להיות פוליטיקאי פול טיים ג'וב, מאוד לא קל. מאתגר מאוד, אבל לא קל. ואתה כבר לא ישן בלילות? לא, אני ישן פחות מאשר בעבר. אני רגיל, אני מתעורר 6:30, 6:45 כל יום. וואלה. כן. אני בארבע כבר על הרגליים, מה אתה מדבר? אז אני רופא, מה? מתי אתה הולך לישון? כן, מתי אתה הולך לישון, יוסי? אני לא אגיד לכם. אוקיי. אז זה אפרופו לישון בלילה, אז איזשהו לילה גשום באסף הרופא, בין הצריפים שהיו אז באסף הרופא, שהיו אומרים שבעצם הם החזיקו ולא התמוטטו בזכות שכבות הצבע שמדי שנה היו שמים עליהם. ובכל זאת, בתורנות קורה לפעמים רגע של חסד, שאתה מצליח לתפוס איזה חצי שעה או שעה של שינה חטופה, ובחצי שעה הזאת היא פתאום מצלצל על ידי הטלפון בחדר של התורן, ומצלצלת לי אחות מביתן 25, היה אז הביתן הגריאטרי, אומרת, דוקטור, כן, יש לי פה חולה שלא מצליחה להירדם. עכשיו, מה? איתי, תשמע, שבועת היפוקרטס, או היפוקריטוס, שבועת היפוקרטס, מה עושים? מתחילים ללבוש שוב את הנעליים, את מטריה, ואני פוסע לי בגשם אל ביתן 25, לקח לי איזה רבע שעה, כי זה לא אמרג'נסי, זה ממש לא החייאה. אני מגיע לביתן, ואחות נכנסת איתי, לוקחת פנס, נכנסים כדי לא להדליק אור גדול, נכנסים לחדר, החולה ישנה שנת ישרים. אז היא תופסת אותה בכתף ואומרת, הדוקטור בא! הדוקטור בא. אז הכל עניין של טיימינג, זה כמו בתיאטרון, חברים. הכל עניין של טיימינג. אתה יודע מה, אני סיפרתי כבר משהו טוב על הרופאים, נכון? אז אני יצאתי טוב. אני רוצה לספר לך משהו הפוך. אני רוצה לספר לך משהו בדיוק הפוך על המצב של הרפואה, ותראו מה שקרה לי, ונשבע לכם שכל מה שאני אומר הוא אמת לאמיתה. זה לא כאן ימה כאן, זה כאן וכאן וכאן. זה היה והיו היה. הייתי מנהל התיאטרון פה בתיאטרון גבעתיים, והיה אירוע עם אהוד ברק. אהוד ברק היה אז ראש הממשלה, והוא רצה בתיאטרון גבעתיים. הוא שמח עליי כנראה שאני אעשה לו אירוע יפה, והוא הגיע. ועכשיו אני כזה עובד בכל היום, ואני התעייפתי נורא, ואמרתי, אני הולך הביתה, אני גר לא רחוק, אני הולך הביתה, אני אתרחץ ואני אחזור. אני מגיע הביתה, אשתי מסתכלת עליי, אמרתי לי, מה קרה לך? אמרתי, אני נורא עייף, אני לא יודע מה קורה לי. אמרתי, אולי תלך למוקד לבדק מה אתה, אתה לא יכול ככה לזלזל בעצמך, תלך למוקד. אמרתי, מה המוקד? עכשיו, להיפוכונדר, כשאומרים, אתה לא נראה טוב, הוא כבר מת. זה ישר, אין מה לעשות. אז אני כבר מרגיש, זהו, יש לי את זה. אני הולך למוקד, באותו יום היה, תסלח לי, כן, בעניין הזה, חברנו היה ערבי מיפו, רופא, ואני בא אליו, ואני אומר לו, דוקטור, אני באמצע אירוע, ואני ממש צריך ממש להזדרז, אם אתה יכול בבקשה לבדוק אותי, אין לי חום, אני לא יודע מה יש לי, אני נורא עייף, יש משהו לא בסדר, כי אני צריך לחזור חזרה, כי אני, יש לי אירוע. הוא ישר שולח אותי ל-EKG. אני מגיע ל-EKG, היא מסתכלת, עכשיו, יש לי משהו כזה, איזה רשרוש כזה, משהו, לא יודע מה, שכחתי להביא את ה-EKG הקודם, אז היא כבר מהר רצה לרופא, והרופא אמר לי, אל תזוז, אל תזוז, אני לא זז. עכשיו אני בא לקום, אני כבר רואה שניים מגיעים, אחד עם כיסא גלגלים ואחד עם אלונקה על הכתף ככה. אני אומר לה, מה זה? אתה מראה לפי, כן, בוא, יאללה, תשב בכיסא גלגלים. אני אומר לה, מה קרה לכם? יש לי אירוע, אני צריך ללכת, אנחנו יודעים, אתה באמצע אירוע, אז מה, אני עכשיו, תלכו מפה, נו, בחייך. עכשיו, הם רוצים שאני ירד במעלית, אני כבר רצתי במדרגות למטה, בינתיים צלצלתי לבן שלי, והוא הגיע בזמן אפס, הוא הגיע, בחוץ כבר מחכה כזה שחל, עם זה, עם אורות, והבן שלי אומר לי, תגיד לי, מה עשית? במה הסתבכת עכשיו? אני אומר, לא הסתבכתי, אני אמרתי לו שיש לי אירוע, והוא חושב שיש לי אירוע לב, אבל הוא לא הבין אותי באותו רגע. רוצה אלוהים, אמרו לי, אתה לא הולך מפה עד שאתה לא חותם לנו על ויתור. חתמתי על הויתור. אני, טוב, עכשיו אנחנו ברחוב אלנבי, רוצים לחזור חזרה הביתה. ואז אני אומר לבן שלי, תשמע, אולי אני באמת, יש לי אירוע. יש לי אירוע. אולי משהו לא בסדר איתי, כי אם הרופא הזה אמר, הוא לא, מה זה, הוא לא אבא, הוא רופא. אז אולי אני צריך לקחת את זה ברצינות, אז הוא אומר לי, אתה יודע מה? בוא ניסע לתל השומר.
בינתיים אנחנו כבר אומרים לאשתי, ואנחנו נוסעים לתל השומר, אנחנו מכירים לתל השומר, מכניסים אותי למיון, משכיבים אותי, מגיע הרופא, והיא כבר אומרת, זהו, מאשפזים אותו. אשתי אומרת, לא, אין לו כלום, אין לו כלום, הוא לא, הוא רק עייף, שום דבר אין לו, לא, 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 לא יודע מהבדיקה, לא יודע מה עשתה, וואלה, מאשפזים אותי. אני מגיע למחלקה על העגלה, שוכב. האחות שמה שקיבלה את המקום, היי, יוסי אלפי, מה אתה עושה פה? אמרת, אבל אני לא יודע. זה סוג של אמירה כזאת. היא כתבה, הוא לא יודע למה הוא פה. עכשיו, הסתבכתי בכלל, וזה כל מילה שאני אומר, זו אמת לאמיתה, so help me God, כן? עכשיו, אני לא מבין מה קורה, באמצע הלילה, עכשיו שני הילדים שלי, גם בן וגם גור, באו לשבת לידי ליד המיטה, לא לתת, אמרתי להם, חבר'ה, אל תתנו להם לגעת בי, כי אין לי כלום, ואני לא מוכן בכלל שיגעו בי, זה טעות כל העסק הזה, אני בבוקר קום ללך. באמצע הלילה מהירה אותי סטאג'רית, שלום, מר אלפי, אתה יודע איפה אתה נמצא? אמרתי לה, בהחלט כן, בית חולים תל השומר, ואני רוצה לישון, תני לי לישון. איך קוראים לך? אמרתי לה, יוסי אלפי. מה מספר תעודת הזהות שלך? אמרתי לה. מה מספר הטלפון שלה? היא עשה לי חקירת אשתי בערב. שאלה אותך מי ראש הממשלה? אז הייתי מקבל את ההתקף. בקיצור, הילדים צוחקים, וצחוקים כל הלילה, ואני גמור בעניין הזה, בבוקר מגיע מנהל המחלקה. והוא אומר לי, יוסי אלפי, בוא נה, אני קליינט שלך בתיאטרון גבעתיים, אני מנוי בתיאטרון. מה אתה עושה אצלי? אמרתי לו, אני לא אגיד לך שאני לא יודע, אני רק יכול להגיד לך ששיגעו לי את השכל. הוא אומר, באמת, כתוב כאן שאתה, אין לך התמצאות במצב. אתה לא מתמצא. מה זה אני לא מתמצא? אני אומר לו, איך, אני אראה לך, אני לא מתמצא? הוא אומר לי, רגע, אז מה יש לך? אמרתי לו, אין לי כלום. אז למה אתה פה? אז סיפרתי לו שהיה לי, הייתי, הלכתי למוקד, אמרתי לו שיש לי אירוע, והוא שלחתי לזה, והגעתי לזה, ובמקרה, כמו אידיוט, שאלה אותי, מה אתה עושה פה? אמרתי, מלא, אני לא יודע. אז זה סוג של אמירה. היא עשתה ממני פסיכי שלא יודע איפה אני. זה אומר, טוב, לא, אני משחרר אותך, אתה יודע מה, תעזוב אותי, אני משחרר אותך. אבל ליתר ביטחון, וכאן זה כבר היה, כבר די, אני שולח אותך לאקו לב. עכשיו אני מגיע לאקו לב, וגברת רוסיה, עכשיו זה כבר עוד מעט 24 שעות שאני בבית חולים, ואני לא צריך להיות שם בכלל. אני מגיע לגברת הזאת, והיא בודקת ועוד מעט לי, נו, בטח, אתה מטלוויזיה, יש לך בטח הרבה פרוטקציה. אתה יודע כמה מחכים בתור לאקו לב? אתה יודע כמה מחכים בתור לאקו לב? הרבה זמן. אתה פשוט, נו, מדינת ישראל, כולם פרוטקציה, פרוטקציה. ואז היא בודקת, היא גומרת, והיא אומרת, נו, ידעתי, יש לך לב של סוס. מה אתה עושה פה בכלל? אמרת לה, אני לא יודע. וברחתי. חזרתי לחיים. עכשיו, נראה לכם שזה סתם? לגמרי. אני אומר לך... קומדיה של טעויות. טעויות, אבל רבק. יש לך לב של סוס, רגליים של חמור, ידיים של מה? של פיל. של פיל. אתה בכלל וילדחיה. יאללה, גידי, מה אתה נח? באת לעבוד, לא? אתם חבר'ה רציניים, תשמעו, אפשר לחשוב... שתי בדיחות רפואיות. בבקשה. אני מי... יש לי ספר שלם של בדיחות רפואיות. לא, אבל אלה אמיתיות שקרו לי. אני מטפל בילדים, והמומחיות שלי היא תרופות. למיקרופון. באה אליי ילדה בת 15, מאוד כועסת ואומרת, פרופסור, למה החלפת לי את התרופה? אז אני אומר לה, על מה את מדברת? זו אותה תרופה לאסמה. אני מסתכל בגיליון ורואה שהתרופה היא אותה תרופה, רק של חברה אחרת. קיבלה גנרית, והן גם נראות אותו הדבר. אז אני שואל אותה, אופרה, by the way, איך את יודעת שזו אותה תרופה? אני אגיד לך, הם לא אותו דבר. את הראשונה שזרקתי לבית שימוש, היא הייתה שוקעת, והשנייה צפה. תן לנו את השיר הבא. טוב. את השיר הבא כתבתי לפני די הרבה שנים עם אדם שהפסדנו אותו, הוא עזב אותנו לפני מספר שנים בגלל דיכאון מאוד קשה, אבל לא היה איש שמח. והשיר הזה הוא... זה שכתב את התקווה התאבד. כן, גם האיש הזה התאבד, זה יגאל בשן, ואני זוכר אותו מאוד אופטימי, וזה שיר ש... רוקדים אותו ושרים אותו הרבה שנים, וגם אתם מכירים אותו. מה שהיה, תשכח מזה, מה שיהיה.
יהיה לא משנה. מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום הזה. תן לי אהבה בחולפת, תן לי אהבה עולם, תן לי יד שמלטפת רק אותי מבין כולם. מה שהיה ישכח מזה, מה שיהיה לא משנה. מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום הזה.